לאור ההתפתחויות הפוליטיות והסקרים, אני נשאל בימים האחרונים, האם אני באמת מאמין שאפשר לנצח? א', אני מאמין. ב', ברשותכם אני אתייחס. לפני 4.5 שנים החלטתי להצטרף למערכת הפוליטית בכדי לעשות שינוי. את ההחלטה המחייבת אישית קיבלתי בעיצומה של מלחמת צוק איתן. כשראיתי איך ממשלת ישראל לא מנהלת מלחמה, אלא מנהלת את יחסי הציבור של הממשלה, בזמן שאזרחי מדינת ישראל תחת ירי טילים וחיילי צה"ל נהרגים בנגמשים לא ממוגנים. יכולתי להמשיך ולהרוויח שכר של מיליונים, אבל החלטתי שטוב יותר יהיה לילדיי אם אשאיר אחריי מדינה טובה יותר על פני רכוש נוסף שהם יקבלו ממני. בחרתי בציבור. בדיוק שנה לאחר מכן, קיץ 2015, נלחמתי כשר בממשלה במתווה הגז המושחת. זה שמונע מאיתנו להפחית את חשבונות החשמל ב-20%. נלחמתי ושילמתי על כך מחיר כבד במפלגה שהייתי בין מייסדיה. שנה לאחר מכן, קיץ 2016, עמדתי נדהם, כמו מרבית אזרחי מדינת ישראל, כאשר נתניהו פיטר את בוגי יעלון והחליף אותו באיווט ליברמן כשר הביטחון. אני זוכר היטב את אותם הימים, את השיח ברחוב. אנשים אמרו שהם לא יכולים לנשום מעוצמת הציניות וההפקרות של נתניהו. מצאתי את עצמי שוב נדרש לקבל החלטה, החלטה אישית גדולה, והתפטרתי מהממשלה. שוב בחרתי בציבור, וברחוב אמרו לי אנשים שהחזרתי את התקווה שהפוליטיקה לא חייבת להיות צינית. עד היום אמא שלי לא מבינה מדוע החלפתי כבוד ושררה בחוגי בית ברחבי הארץ. אבל אני יכול להמשיך ולהסתכל בעיני הציבור ובעיני ילדיי ולומר, הפוליטיקה לא שינתה אותי. הימים הם טרום ימי חקירות ראש הממשלה, אבל את שלטון נתניהו ראיתי מקרוב, מתוך הממשלה. ראיתי בעיקר את חוסר האכפתיות, את האדישות לחיי האזרחים, את האדישות ליוקר המחיה, למערכת הבריאות הקורסת שלנו, לצעירים שאיבדו תקווה, לאזרחים הוותיקים שחוסכים בתרופות כי אין להם. שאלתי את עצמי, מה אני יכול לעשות כדי להביא את השינוי? איך מחליפים את הממשלה הזאת בממשלה שתעסוק באזרחים, תשמור על הביטחון, הדמוקרטיה, תעצור את השחיתות שהפכה ללגיטימית ותחבר מחדש את עם ישראל? הציעו לי הרבה מאוד הצעות, להצטרף למפלגות של איש אחד או להקים בעצמי מפלגה של איש אחד, ממש קלי קלות, בלי הרבה מאמץ. שוב בחרתי בדרך הקשה, בדרך המורכבת, זאת שיש לה סיכויי הצלחה של אריאלה ממפעל הפיס. הבנתי ששינוי גדול אפשר לעשות רק ממפלגה עם מסורת של שלטון, רק ממפלגת העבודה, מפלגה שהדרך שלה משלבת את ביטחון המדינה כערך עליון לצד חתירה לשלום עם שכנינו וניהול כלכלה צודקת, כלכלה כזאת שמשרתת את כלל האזרחים. מפלגה ותיקה שלמרות שאוהבים לבקר אותה קיבלה אותי בזרועות פתוחות, וחצי שנה לאחר מכן חבריה בחרו בי להוביל אותה. ושלא יקל הדבר בעיניכם, עשרות אלפי חברים וחברות מכל רחבי הארץ, מערים ומושבים וקיבוצים, בהם חברים ותיקים מאוד, בחרו באדם חדש. הם בחרו בי כי הבטחתי לעשות הכל עבור הניצחון ולשים את הניצחון לפני נוחות פוליטית ולפני כל פוליטיקה פנימית. נבחרתי ויצאתי לדרך, בחרתי לעשות כנסים ברחבי הארץ, בערים, מושבים, קיבוצים, כפרים ערבים ודרוזים, ובמעוזי הליכוד, בדימונה, בשלומי, במגדל העמק, בעפולה, בקריית מלאכי ועוד הרבה מאוד.
עשיתי גם טעויות, בעיקר של התנסחות אחת לא מוצלחת, שהיום אני יכול לספר לכם שבאחת הפגישות בינינו, עמוס עוז, זכרו לברכה, תחקר אותי. מה אמרתי ולמה התכוונתי? בחוכמתו הרבה אמר לי עמוס כיצד הייתי צריך להעביר את אותו המסר מבלי לפגוע. ייתכן שטעיתי גם בכך שבחרתי לפגוש את הציבור ולא מילאתי את היומן בפגישות עם פרשנים וכותבי טורים. קיבלתי גם את עצתו של יצחק הרצוג ושמרתי על השותפות עם ציפי לבני והתנועה במסגרת המחנה הציוני. זה לא פשוט להיכנס לשותפות שמישהו אחר הקים, אבל זכרתי שהתחייבתי לעשות מה שנכון לניצחון. אפילו ניסיתי להביא לאיחוד מלא של המפלגות, לצערי זה לא קרה. כשהרצוג התפטר, ציפי ביקשה את תפקיד יושב ראש האופוזיציה במקומו, כולל כאן, בחדר הזה, אל מול המצלמות, כשאמרה שזה התנאי שלה להמשך השותפות. בחרתי בשותפות, כולל סיכום על שריונים לתנועה, שריונים שגרמו למתח עצום במפלגה, ואפילו ליותר מכך, כמו שאתם יודעים. שוב בחרתי בציבור, שמעתי את הקולות במחנה שלנו שמבקשים אחדות, וקיבלתי את בקשתה של ציפי. בחרתי להתעמת עם הפוליטיקה הפנימית ולשמור על האחדות של המחנה. רבותיי, כפי שאתם יודעים, אני מה שעמוס קרא לי, עמוס עוז קרא לי בחיבה רבה, ילד מעברות. שאול צ'רניחובסקי כתב שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו. אני אוסיף שאנחנו תבנית נוף ילדותנו. גדלנו בצריפי האסבסט, ומסביב להם בניינים חדשים, שגרו בהם משפחות ממעמד כלכלי והשכלתי גבוה יותר. חלק מהילדים של הבניינים היו חברים טובים שלנו. חלקם התנסו עלינו, ילדי הצריפים. כבר מגיל קטן, בחרתי שלא לתת כוח למתנסים. לא לתת כוח למי שאומר שאין לי סיכוי. את סודות השותפות והחברות למדתי שם, בחבורה המשותפת של ילדי הצריפים והבניינים, ששיחקו יחד וניצחו יחד. עם אבי קגן, אחד מילדי הבניינים ששיחקו איתנו, התאחדתי שוב בפריימריז. ניצחנו יחד כי היינו חברים, כי האמנו בשותפות הלא טבעית, ופרגנו אחד לשני, גם כשהיה לנו מה לחלק וגם כשלא היה לנו. קיוויתי והאמנתי שהשינוי והשותפות החדשה יובילו לצמיחה שלנו, לחיבור של ממש, לפרגון הדדי. אבל הציבור חכם, הוא רואה שזה לא מצב הדברים, והתרחק מאיתנו. אני עדיין מאמין בשותפות, אני עדיין מאמין בחיבורים, אני עדיין מאמין בלאחד מחנה גדול ומחויב לשינוי. אבל חיבורים מוצלחים מצריכים חברות, עמידה בסיכומים ונאמנות לדרך. לצערי הרב, זה לא קורה בשותפות הזאת, ולכן אני בוחר שוב פעם בציבור. ציפי, אני מאחל לך הצלחה בבחירות, בכל מפלגה שלא תהיי. אנחנו נמשיך להילחם ולהיות מחויבים לשינוי שעם ישראל רוצה. באתי לפוליטיקה עבור העם ואשאר תמיד בצד שלו. תודה רבה. אני ברשותכם לא אגיב, אקבל את החלטותיי. תודה רבה.